התחלנו פה בכרמל, בסדר? צ'ופצ'יק צפון מערבי של המדינה קצת. ירדנו כמעט קו נקי, רמות מנשה, זוכר התחלנו להקיף טיפה לכל אזור, מה שנקרא, השטחים. ועצרנו לחניון לילה ליד ראש העין. זה מצפה כספה, נוף טוב. בלילה, קורא הלילה עוד זכו לראות את יהושע מגיע. ובבוקר התעוררנו כולנו. ציפורי הבוקר שרצו. כן, ציפורי הבוקר הגיעו את יהושע. קמו לחכות לזריחה, תראו מה זה. לא לזריחה, לאור. והתחלנו, זוכרים, אמרנו תרשים לפנים. ביום הראשון עשינו 125 קילומטרים. היום עשינו 103 קילומטרים, עשינו קריאת מרחק פחות, אבל השליש ראשון של היום היה יופי יופי. היה לנו את הטיפוס לחרבת חמם, אחרי את הירידה מחרבת חמם, אחרי את הפרשים של נחל פילו. אחרי זה הגענו לקו היערות והתחלנו להגיע לשבילים קצת יותר מהירים, זוכרים, חבש, ברברת פה, ברברת שם, וחצינו את שעלבים, זוכרים, שאלנו מה זה, חשבנו כבר את כביש אחד, ונכנסנו לתוך הרי ירושלים. הרי ירושלים, סך הכל הספקנו לחוות אותם יופי, מה שבדרך כלל זה בכלל לא שייך לחוצה. דיברנו על דרך ההר ודרך החוף, אז עכשיו באמת אנחנו כבר יומיים עולים ויורדים נחלים. אבל זה שהתחלנו בכרמל וזה שהשקענו את הזמן ביום הראשון, נתן לנו את ההזדמנות היום. אומנם לנסוע בשבילים קצת מטלטלים, אבל להרוויח לראות מקומות שלא תמיד רואים. ולראות את ארץ ישראל גם מהצד הזה, בקטע הזה היה יופי. שמח שהצלחנו לעשות זה וגם להגיע לפה. זה מתחבר לנו למחר. מחר אנחנו הולכים בעצם להחליף את הכלי. אם ראינו את הצד של התיישבות מסיבית, התיישבות כפרית, בעצם מחר הנוף במהלך היום באזור הצהריים הולך מאוד להתחלף לנו מול העיניים, והכלי לחוות את כל מה שנקרא פזורה.